חזית. תודה. חשמלית, חשמלית, הכל פה אלקטרונית, לא יכול לקרוא. נו, מה זה קשור לתמיד? לא מאפשר. там, видать, мадрига уже стоит. Я на Арбель, бог. Она тут вот здесь, в этом месте, упирается, как забор. כן, שבוע שעבר זה לא היה ככה, אבל איזה בור נהיה שם? כולו אותו שעובר. כולו אותו שעובר מעמיק את זה. מעמיק, מעמיק. הם גם שוקעים פה ועניינים. Oh, boy.